ערב שבת שלום, פרשת נוח, מבול, מים, כל העולם נשטף. הנביא ישעיהו בהפטרה שנקרא קורא למבול מי נוח. ונשאלת השאלה, נוח השם המבול? להבדיל, אני אומר שחורבן בית המקדש היה בתקופת אחד הנביאים, אני אקרא לחורבן על שם הנביא. נוח חי בתקופה, בדור, אנשי חמאס, ותשחט הארץ. למה זה מי נוח? כותב רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, שהמבול נקרא על שם נוח, כי נוח לא יתפלל על בני דורו שהמבול לא יגיע. נוח עשה חסדים, האכיל את הבעלי חיים בתיבה, מה לא עשה? אבל מה הוא פספס, אומר הזוהר? לא יתפלל. בואו ניקח את זה ונבין את העוצמה שיש לתפילה. אברהם אבינו הולכים להחריב את סדום, חלילה לך מעשות כדבר הזה. משה רבינו אחרי חטא העגל, חלילה לך מעשות כדבר הזה. נוח שומע עובר הלאה. אומר הזוהר, זה הייתה טעותו של נוח. נוח כמובן איש צדיק, תמיד היה בדורותיו, את האלוקים יתהלך נוח. מופיע בשם אחד מגדולי האדמו"רים שהמילה מבול, ראשי תיבותיה מוות וחיים ביד לשון. המבול, בגלל שלא היה לשון, לא התפללו, הגיע מבול. אבל יש לנו את דברי הזוהר הקדוש, שהוא לא התפלל על בני דורו. כמובן יש הרבה הסברים למה הוא לא התפלל על בני דורו, אבל לשורה האחרונה הוא לא התפלל על בני דורו. אור החיים הקדוש יש לו את דרכו, שהוא אומר שגם אם הוא היה מתפלל זה לא היה עובד, אבל עדיין יש לנו את הביאורים של הזוהר שאומר שהוא לא התפלל על בני דורו. חברים, אנחנו בבית כנסת. כל אחד יכול ללכת לבית כנסת, ולא צריך בית כנסת. גם בבית, בשדה, בכל מקום, בבסיס, בעבודה, אפשר וצריך להתפלל. אבל לא נתפלל רק על עצמנו, גם על האלה לידינו. שימו לב בנוסח התפילה, כל נוסח רבים, רפאנו, ברך עלינו. הנוסח הוא לרבים, אני לא מתפלל רק על עצמי, אני מתפלל גם על בני דורי, גם על האנשים אחרים שנמצאים באפריקה, ברוסיה, באפולה או בעיר אחרת, כי אני מתפלל על כולם. ויש לזה כוח, אבל מי אני שאני אתפלל? כן, כן, כל אחד יש לו כוח להתפלל. אני נזכר בסיפור סבא, רב אריה לוין, הגיע הביתה וחיפשו כל בני הבית איזשהו מסמך שהסבא היה חייב אותו, לא מצאו אותו. תוך כדי, הבן, סבא, רב רפואל לוין, עולה למעלה לישיבה בבית אריה, וכעבור 10 דקות הוא יורד, מגיע, מוצא את המסמך. אמרו לו, רב רפואל, מה עשית? איך מצאת את זה? אומר, עליתי למעלה לבית כנסת, לקחתי תהילים, מול ארון הקודש, התפללתי, וירדתי למטה, מצאתי את זה. כוח של תפילה. בואו נשתמש בזה. ולא רק לעצמנו, גם לבני דורנו, גם למי שמסביבנו, ושברור העולם. שמע תפילתנו באהבה וברצון. שבת שלום ומבורך.